טרנד הצמחונות הולך ותופס תאוצה, ואיתו גם כל מגוון המוצרים שנועדו לצמחונים. הרבה שניצלים, הרבה קציצות, מירקות ובלי ירקות, תחון מן הצומח. לפעמים הולכים לאיבוד במגוון הרחב הזה. האם באמת השניצלים הצמחים הם תחליף ראוי לחזה אוף? בואו נבדוק. למה אנחנו אוכלים חלבונים? כדי לבנות את הגוף שלנו, לבנות את השרירים, לבנות את השיער, לבנות את מערכת החיסון, את כדוריות הדם. בשביל כל אלו צריך לקבל חלבונים בתזונה על בסיס ממש יומיומי. רשימת הרכיבים הולכת בסדר, הולך ויורד לפי הכמות. מה שיש קודם, סימן שיש לנו בכמות יותר גדולה. בואו נתחיל מבדיקת שניצל תירס. אני בודקת את רשימת הרכיבים, אני רואה שיש לי פה תירס, פירורי לחם, שמן קנולה, קמח חיטה, חלבון חיטה, כמעט שאין לי פה חלבונים. כשאני בודקת את טבלת הרכיבים, אני רואה שיש לי פה 6.6 גרם חלבון לשניצל אחד. רק להשוואה, בחמנה של חזה עוף ממוצעת, יש לנו 30 גרם חלבון, כלומר חמישית. קציצות, ירקות וקטניות, אמור להיות לנו קצת יותר חלבון. לפי מה שאני רואה פה, למנה אחת יש לנו 5.7, פחות מ-6 גרם חלבון. עדיין לא מספיק כדי להיות תחליף למנה של חזה עוף. קציצות, קינוע וברוקולי. נשמע טוב, אבל אם אני בודקת כמה חלבון יש לנו, 4 גרם למנה של 2 קציצות, זה לא מספיק, זה בנוסף למנת חלבון יכול להיות, אבל לא במקום מנת החלבון. בגלל המודעות הגבוהה לצריכת חלבון, יש לנו היום מוצרים כאלה שיש בהם המון חלבון ומואשרים בחלבון. למשל, מצאתי שניצל תירס שיש בו תוספת של חלבון, לא צריך לקרוא בקטן את הטבלה, אלא מקדימה כתוב לנו בצורה מאוד ברורה 10 גרם חלבון. העניין הוא שאנחנו רוצים שזה יהיה חלבון איכותי. עדיין ברשימת הרכיבים אני רואה קודם תירס ואז פירורי לחם וכל החלבונים שהם פחות איכותיים ופחות נותנים אפשרות לבנות את הגוף. מה הרמאות הכי גדולה בעניין הזה? הסייטן. שימו לב, זה נחשב לאיזשהו תחליף אולטימטיבי של הטבעונים. עושים מזה כל מיני מאפים דמויי בשר, אבל כשאני קוראת את רשימת הרכיבים, יש לי פה מים מסוננים וחלבון חיטה. וזהו, חלבון החיטה, הגלוטן, הוא חלבון לא איכותי, שלא מתאים לבניית הגוף והשרירים. החלבון הזה, גם אם יש לנו פה 28% חלבון, הוא לא טוב, אנחנו לא יכולים להשתמש בו כתחליף לבשר, לחזה עוף או לדגים. בבחירת שניצל צמחי חשוב לבדוק בעיקר שני דברים. סוג החלבון שנמצא לנו בשניצל, אנחנו רוצים שהוא יהיה מסויה או מקטניות אחרות, כמו שועית אדומה או עדשים. החלבון הזה הרבה יותר איכותי ונותן לגוף לבנות את השרירים בהשוואה לחלבון מבורגול או מתירס. הדבר השני זה כמות החלבון שיש לנו במנה. שימו לב, חוסר בחלבון במבוגרים פוגע בבריאות, בילדים פוגע גם בגדילה.